מספר שאנחנו משחררים. שלום. שלום. ביי ביי. שלום. תגיד, מה אתה רוצה להגיד לו? שלום. שלום אתה רוצה להגיד לו? אני ביי ביי. אתה בטוח שאתה רוצה להגיד לו שלום? לשחרר אותו? אתה לא רוצה שנעשה ממנו ארוחת ערב? שלום. סבי, מה את אומרת שצריך לעשות? ביי ביי. ביי ביי? טוב, אז הנה יותם, אתה מוכן? שיהיו לך חיים בלי טרף של נחשי צפע. דווקא לזה אנחנו משחררים אותו. יאללה. יפה. טוב, כולם מוכנים? כן. בוא יאללה. אוי. יש פה טפס. אבל אני רוצה שאתה תחזיק. הנה. יא, וואו, אז אתה נסע לתפוס אותו. תן לו להיות. גמרנו, ברף.